לפני שהגעתי לקורס של גיא, לא הייתה לי איזושהי הכשרה מקצועית. שנותן לך את כל הכלים וממשיך להזרים מידע כל הזמן. אני לא צריכה להיצמד ללוח זמנים מסוים, אני יכולה לבחור מתי אני רוצה ללמוד. היי, אני גיא מרק, אומן קעקועים כבר למעלה מ-15 שנה. עם הניסיון שלמדתי, פיתחתי סגנון המשלב את כל טכניקות הקעקועים. אם זה קווים, שחור אפור, צבעים ודוט וורק. החלום שלי הוא לחלוק איתכם את כל הסודות שלי. מכאן הגיע הרעיון ליצור את הקורס. פלטפורמה משלבת ידע וניסיון רב שנים. אני מזמין אתכם להפוך את האהבה והאומנות שלכם לקריירה, והכל בלמידה מרחוק. מבלי להתפשר על ליווי אישי יומי במהלך הקורס ואחריו, בזמן ובקצב שלכם, מכל מקום בארץ ובעולם. אני מזמין אתכם לפתח את הרגלי היצירה שיפתחו את האומן שבפנים, שיגשימו לכם את החלום להיות מקעקעים מקצועיים. סיימתי לפני שנה וחצי, היום אני מקעקעת בסטודיו פרטי ביתי משלי. זה ממש לא נקלט שבחצי שנה של שיעורים מעשיים ודרך קורס אינטרנטי אפשר להגיע לאלו תוצאות מדהימות.